הלאה חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של בוחרים נדל"ן. הפעם אנחנו רוצים לדבר על אחד המרכיבים החשובים בבחינת עסקה, של, במיוחד של בתים יד שנייה, וזה לדעת מה הערך של הבית. על מנת שנוכל לדעת את הערך של הבית, יש מספר פרמטרים שצריך לבדוק. אחד מהפרמטרים הכי חשובים זה ה-CMA או COMPS. אבל מה זה בעצם CMA? Comparative Market Analysis או COMPS, שזה בעצם Comparables. מדובר בדוח שאתם רוצים לראות ובו יש פרטים על נכסים שנמכרים או נמכרו באזור של הנכס, כולל פרטים כלליים על הנכסים ומחיר מחירה. עכשיו, מאיפה מוציאים בעצם CMA שהוא טוב? מוציאים אותו מה-MLS. אז אני רוצה שיונתן יספר מה זה בעצם המערכת הזאת ולמי יש גישה אליה. אוקיי, קודם כל MLS זה Multiple Listing Services, זה בעצם, זה, מי שיש לו בדרך כלל גישה זה מתווכים, או כל מי שקשור לתחום הזה של הנדלן, שיש לו בעצם רישיון תיווך, ובעצם הוא יכול לגשת ולהוציא את המידע מתוך ה-MLS. ה-MLS הוא עשיר מאוד במידע, הוא מראה את מצב הבתים, הוא מראה את הערך של הבית, את הגודל של הבית, את הסביבה, כל דבר בעצם שאתה מזין בתוך המערכת, ואנחנו נראה בסרטון המשך, אתה בעצם מקבל המון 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 מידע, אם זה על הבית עצמו שלך, שאתה מתעניין בו, ואם על הבתים בסביבה, שהם באותו גודל, באותה שנה, בעצם כל פרמטר שאתה רוצה לקבל, שלצערנו אתרים רגילים לא, אין להם את המידע הזה. מעולה, אז למה זה טוב באמת, ה-MLS, ובהשוואה, בוא נגיד, בהשוואה לאתר שכל הישראלים אוהבים, זילו. אוקיי, אם באמת נשווה את ה-MLS לאתר זילו, אז בעצם ב-MLS אתה יכול לקבל מידע הרבה יותר עדכני, אם זה תמונות עדכניות, שלא תמיד בזילו זה מופיע. אם זה, אם בן אדם קנה למשל עסקת חבילה של 2, 3, 4 בתים, לפעמים בזילו כל החבילה תופיע ביחד ולא יגידו לך שזו עסקת חבילה. וב-MLS אתה רואה וזה כתוב ומצוין שזה בעצם עסקה, כי בעצם נקנה בעסקת חבילה. אוקיי, מבחינת ה-MLS, יותר מזה, כמה זמן הנכס עמד על השוק, שאתה יכול בכללי לחשב, להגיע למספרים האלה, אבל פה זה ממש כתוב לך בדוח מסודר. נכון, קוראים לזה DOM, Days on Market. בדיוק, עכשיו יכול לבקש ב-MLS פירוט מאוד מדויק, זאת אומרת, אני רוצה נכסים שהם תחת חוזה, אוקיי, נכסים שהם כבר יצאו, או נכסים off-market, כי יש דברים שהם off-market, ובזילו אתה בעצם לא יודע מה המצב שלהם, אז בעצם ה-MLS הוא הרבה יותר מעודכן למה שקורה היום בשוק. אגב, אחד המשקיעים, כדי לתת את ההשוואה של זילו ל-MLS, אחד המשקיעים שלי רכש קבוצה של 5 בתים, והוא רכש את כל הקבוצה הזאת ב-$200,000. זה אומר שבעצם באזור $40,000 לכל נכס. בזילו היה רשום כל נכס ב-$200,000. אז זה משהו שמאוד מאוד יכול להטעות, וצריך לשים לב לדברים האלה. זה מאוד תלוי איך מתבצע, דרך אגב, הסגירה של העסקה, ומי מזין אותה בתוך הזילו? אוקיי, כי לזילו אתם יכולים להיכנס גם כבעלי בית, להגיש בעצם, לשים שם עוד מידע, אבל לא תמיד זה מתבצע, ובדרך כלל זה לא מתבצע. ואז נוכל בעצם, אנחנו נראה לכם גם דוגמה בזילו, דוגמה של מישהו שקנה בית אחד, וארבעה בתים, סליחה, וזה רשום שהוא קנה את כל ארבעה בתים ב-112, אז בעצם הוא קנה ארבעה בתים ב-$30,000 בממוצע לבית.